בוקר טוב לכולם, עדכון מצב הים ותחזית גלים, יום חמישי, 18 ביולי, השעה עכשיו 10:15 בבוקר. Surfing Israel, 4K. אז חברים, יש לנו גלים די נמוכים הבוקר, בגובה 20-20 פלוס, ים מסודר. תנאים טובים מאוד לקייטנות הגלישה ומתחילים, סופטים, ים בזמן של 6 שניות. טמפרטורת המים 31 מעלות, לגבי מדוזות כמעט ואין מדוזות בכלל. הגובה הזה של הגלים צפוי להמשיך לאורך כל שעות היום עם רוחות מערביות, צפון מערביות בינוניות שינשבו בשעות הצהריים וערב. מחר יום שישי ועד ליום רביעי כולל, הים נשאר עם אותם תנאים פחות או יותר, גלים של 20. ימים של קיץ, ימים טובים לקייטנות הגלישה ולמתחילים בעיקר, לא גלים עוצמתיים, גלים טובים ללימוד גלישה. זה מה שיש לנו כרגע בים, אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, זהו חברים, שיהיה לכולם יום טוב.